קול אחר. להתחבר לרדיו אחרת. אי אפשר שלא להזכיר את זה שהיית בדה וויס. איך היה להשתתף בתוכנית? האמת שהיה מגניב לגמרי. חברות גדולות, אנשים עוד יותר גדולים, ומנטורית אחת מדהימה. שרית חדד, נכון? כן, ודאי. איזה כיף. אז אתה בן 23, יחסית צעיר, בערך. נכון. איך תתאר את המוזיקה שלך? מה ההשפעות שלך? איך, מה שמעת בבית? האמת שבבית היה הכל מהכל. בין אם זה דייר סטרייט וברוס ספרינגסטין ופינק פלויד ושלמה ארצי, ומצד שני גם כל השירים הכי עכשוויים ומה שהכי רץ ברדיו ואצל הצעירים ומועדונים, כל הסגנונות, באמת אף פעם לא הצלחתי לקטלג את הסגנונות מוזיקה שאני שומע, לא בבית ולא אני באופן אישי. יכול להיות שזה גם בגלל ש אני מנגן על גיטרה, אז באמת זה כל הזמן ללמוד שירים חדשים. אבל איך המוזיקה שלך, יש לה איזושהי ז'אנר שאתה יכול לשייך? כי זה כזה קצת הכל מהכל, אבל איך, מה המרכזי שהיית נותן לזה, איזה ז'אנרים? קודם כל, אם אי אפשר לשייך את המוזיקה שלי לאיזשהו ז'אנר, אז נראה לי שאני מבסוט. מה אתה? מבסוט? נראה לי, כן. למה? זה דבר טוב, זה אומר שיש פה משהו אחר. נכון. מה, על מה גדלת? אמרת שעל הכל מהכל, אבל נגיד עכשיו מגיע לך איזשהו שיר, אתה כותב אותו, מה עולה לך בראש? למי נגיד היית רוצה להידמות? אפשר להגיד את זה ככה? זה משהו שקשה, קשה לענות עליו, כי לשבת ולכתוב שיר זה כאילו משהו שבא ממש באותו רגע, וזה יכול לבוא בכל רגע, זה יכול לבוא מיד אחרי השיחה הזאת, זה יכול לבוא מלשבת על בר במועדון עם חברים, זה יכול לבוא בדרך חזרה מהים באוטו, וזה פשוט לעצור את האוטו בשוליים ולכתוב את כל הרעיונות ואחר כך באמת לשבת ולגבש את זה למשהו. זה כאילו משהו שקשה, קשה מאוד להגיד אם מקבלים את ההשראה. הבנתי. הכל מהכל אתה אומר. הכל מהכל. אז אתה עכשיו בדרך לאלבום חדש שאתה עובד עם אדיר גץ, הבחור ששר, הבחור הביישן על הפסנתר, שהוא גם יוצא ריאליטי שירה. איך הגעתם לעבוד ביחד? האמת שהסיפור שלי עם אדיר הוא מאוד מרגש עבורי. אני זוכר שבזמנו יצא לו השיר הבחור הביישן על הפסנתר, שהוא ניגן באודישן כוכב נולד. ואני לקחתי את הגיטרה ועליתי לחדר, אמא שלי עלתה לחדר, אמרה שיש פה משהו ואני חייב לעשות עם זה משהו, עם הקטע של השירה, ובאמת לקחתי את זה איזשהו צעד אחד קדימה, והלכתי והקלטתי קאבר עם ילידה טובה שלי, שהיא זמרת מדהימה, הלכנו והקלטנו קאבר לשיר הזה, והעלינו אותו ליוטיוב ואמרנו נראה מה שיהיה יהיה. ופתאום, אתה יודע, את הקאבר הזה תפס תאוצה ותגובות ואנשים מדברים וזה, ופתאום אדיר באופן אישי שלח לי הודעה. באמת? שהוא מאוד מאוד, כן, שהוא מאוד מאוד אהב את הביצוע וכל הכבוד, ושהוא מחכה שאני אעשה עם עצמי משהו. ובאמת עברו כמה שנים, והחלטתי ללכת לתוכנית. באמת התוכנית נתנה לי איזשהו דרייב כזה להתחיל להניע את הדבר הזה קדימה, ולקחת את זה יותר ברצינות. ותוך כדי שאני יושב באולפנים, ואוסף שירים, ונותן שירים לאנשים אחרים, וכותב בשביל זמרים, וממש, פתאום אני רואה את אדיר נכנס באיזה 11 בלילה, זה היה אדיר גץ נכנס לאולפן. ואנחנו מתחילים לדבר קצת, ויש אווירה טובה, ואני משמיע לו חומרים שלי, והוא משמיע לי חומרים שלו, ובאיזשהו מקום פתאום עולה על הגב מול השמש. איזה יופי. ואני מסתכל עליו, ואני אומר לו, אדיר, זה לא יעזור כלום. לא יעזור שום דבר. השיר הזה, זה שיר שלי. אז באמת הסינגל החדש שלך נקרא על הגב מול השמש, בוא תסביר על מה הוא מדבר. השיר על הגב מול השמש זה שיר בגדול, שיר אהבה. למה אני הזדהיתי איתו מאוד? כשלקחתי את השיר הזה מאדיר, זה באמת הייתה באיזושהי תקופה שחוויתי איזושהי פרידה ממישהי שמאוד מאוד מאוד אהבתי. ובגדול כל הסיפור זה על מישהו שמאוד מאוד מאוד אוהב את הבת זוג שלו, והוא מוכן לתת לה ללכת, הוא מקווה שהיא תחזור, שהיא תחזור, הוא אומר לה שהוא יהיה כאן,
הוא לא יוותר, הוא ילחם בשבילה על הכל. אוקיי. זה שיר הזה עצוב, סך הכל. אני חושב שהוא עצוב עם נגיעת אופטימיות. כן, מאוד. מה הלאה, יש הופעות, סינגלים בדרך? קודם כל בוודאי. אנחנו כבר מכינים את הסינגל הבא, אנחנו כבר עובדים על הופעה. התחלתי לגבש הרכב כזה של מגנים שהם חברים שאספתי בדרך, אנשים מאוד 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 מוכשרים, שגם כן מאמינים בפרויקט הזה, וזה היה לי מאוד מאוד חשוב. וכמובן שכשתהיה הופעה, אני מקווה ממש בקרוב, אני מקווה לראות אותך גם כן שם. תשלח לי ואני אבוא. תודה רבה, איציק.